פה שומעים טוב. פה שומעים טוב. זה קרה בתקופה של זמנים קשים, היו לו אקדח וחפיסת קלפים וסטייגלים, קראו לו סטייגלים, עם שפיץ במגפיים וכובע של בוקרים, פורד ישנה שקנה בתשלומים, סטייגלים, קוראים לו סטייגלים. אשתו זרקה אותו אל הגשם אל הקור, אמרה לו לעולם לעולם אל תחזור אדון סטייגלים. אז הוא הלך בגשם בבוץ האדגר, הגיע למקום בשמרחץ אדם סטייגלים. באנגלית ונשאר בעברית. ברמן תזיין, אתה יודע מי אני? הוא שאל, והברמן ענה, לא את מי זה מעניין בכלל. ברמן מטומטם, התשובה שלי היא שאני הבן זונה שנקרא סטייגלי. סטייגלי. הברמן אמר, כן שמעתי עליך, כולם מדברים, אני מעיף דפוקים כמוך עם סתירה לפנים, אדון סטייגלי. הברמן לא הספיק לספור עד 3, כי סטייג דפק בו 4 יריות לראש. סטייגלי. אז נכנסת נלי בראון, וכל אחד מכיר, עושה יותר כסף מכל כלבה בעיר. היא מגיעה לבר, מרימה את החצאית עם אדון סטייגלי, היא מתחילה את הפלירט. היא מתחילה את הפלירט. הוא רואה את הברמן, זו גופה, וסופרת חורים. בראש לבן זונה. אמרה, נראה שלא זיינת כבר מזמן, נעלה אליי ותקבל בחינם אדון סטייגלי. אך יש דבר אחד, כדאי שתדע, תתחפף לפני שבילי בעלי ידע. תתחפף לפני שבילי בעלי ידע. אני נשאר פה עד שבילי יהיה מתחת, ויותר מזה גם יזיין לו את התחת. סטייגלי. כי אני בן זונה גדול ומזדיין, דופק כל כוס אבל חולם על תחת של גבר אחד שמן. סטייגלי. אז נכנס בילי דילי ואמר, אתה מולי, אתה בן זונה שנקרא סטייגלי, אתה סטייגלי. וכן, אני הבן זונה, אז תרד על הברכיים ותצוץ לי את הזין, ואם לא, אתה שמת. בילי אז ירד ודחף הכל בפנים עד שסטייג דפק בו את כל הכדורים. זה שיר הרצח שלי, מצטער את זה הקשה מדי, אני חושב שזה סקסי.